חבר'ה, שבוע טוב. אז נגמר פה השבת של חיי שרה בחברון. פתחו בו במסיבה, חבל על הזמן. הנה כאן מאחורה מערת המכפלה. איזה יופי. ממש מגניב מה שקורה פה. תקשיבו, איזה יופי, איזה יופי. באמת, תמיד אומרים, וזה המחנה הלאומי, אוהב שומרי הזהות היהודית והדמוקרטית של המדינה, לא רואים אותם בכיכר רבין, בכיכר רבין. אני חושב שהסיבה היחידה שאנשים לא מגיעים לכיכר רבין, כי הצגות הכוח החזקות יושבות פה בחברון. תראו, היו עשרות אלפי אנשים היו בפסטיבל פרשת חיי שרה בחברון בשבת הזאת. היו פה מיליון חילונים, מיליון דתיים, מיליון חרדים, מיליון מהכל. זה היה פשוט עבירה מטורפת. תראו מה נהיה פה. כבר התחילו לקפל את האוהלים, כולם מתחילים לחזור הביתה. ועל חברון הייתה פה מלאה, מלאה, מלאה. ובתור, אנחנו הרי באם תרצו, מקיים המון סיורים לסטודנטים, ומגיעים לי פה באמצע השבוע די ריק, די חלש ברמת העוצמה היהודית. ואני חושב שבפעם בשנה זה פה הפגנת כוח ענקית. כמו שבתקופת הסליחות עשרות אלפים ומאות אלפים ביחד מגיעים לירושלים, אז בטח שעכשיו רואים את זה גם פה, באמת בכל הכוח, בכל הכוח. אין ספק, כל כך כל כך יפה. אני חושב ש... באמת, תחשבו, חברון הייתה כבושה על ידי הכובש המוסלמי 700 שנה, מ-1267 עד 1967, 700 שנה, היהודים לא יכלו אפילו להיכנס למערת המכפלה. ואז ברוך השם, חברון שוחררה, ומאז אנחנו נאבקים על אחיזתנו פה בקרקע. יש פה ממש ממש אווירה של כוח, כוח יהודי לאומי. אני מניח שבתקשורת בטח יספרו שהיו 5,000 איש או 10,000 איש. היו פה עשרות אלפים. אנשים ישנו פה על הרצפה, לא היה להם מקום. היה מטורף. עכשיו, אנשים יכולים לצקצק על סגנון המוזיקה, ואנשים יכולים לצקצק על מיליון דברים. בסוף יש פה כל כך הרבה אהבה של אנשים כל כך נפלאים. פשוט פשוט יפה. תראו מה זה. מה אתם, כשאתם מסתכלים ככה, נראה לכם שזה רק דתיים? נראה לכם שזה רק חילונים? נראה לכם שלמישהו אכפת? פשוט אנשים שאוהבים אחד את השני ואוהבים את עם ישראל. אין ספק שמה שרואים פה זה מדהים. כל כך יפה. תמיד אומרים, נשים, גברים, הפרדה, שום דבר, באמת. רק אנשים טובים, רק אנשים שאוהבים את המדינה, אנשים שאוהבים את העם. אני לא מסכים איתך, תמר. יש פה אנשים מאוד מאוד נפלאים, מאוד מאוד יפים. תראו איזה יופי. הלאה! תראה איזה חפירות, איזה יופי. תראו איזה יופי. חבר'ה, מי שיכול שישתף, מי שיכול שישתף. הרי לא תראו את זה בתקשורת, אף אחד לא יראה את זה. יגידו שהיה קומץ קטן של קיצונים, לא יגידו שזה עם ישראל.
ישראל, בנים, בנות, חילונים דתיים, חרדים, וכל מי שרק אפשר, אנשים טובים ביחד, שמצביעים ברגליים למען מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית. עכשיו, ברוך השם, אפשר גם לעלות למעלה ולראות את המערה, להיכנס לרחבה. הרי בשבת היה בלתי אפשרי אפילו, כי היה נורא נורא קשה להיכנס אפילו לבפנים להתפלל, או לעשות כבוד ככה לאבות האומה שלנו, אברהם, יצחק ויעקב. למה הכל היה נורא נורא צפוף. מאוד מאוד יפה. תראו איזה יופי. חבר'ה, 700 שנה יהודים לא יכלו להיכנס פנימה, אל תתבלבלו. אנחנו באמת בתקופה אולי הטובה ביותר שהייתה לעם היהודי ב-3,000 שנה האחרונות. ממש יפה. חברים, שבוע טוב, שבוע נפלא לכולם. מאחל לכם באמת הרבה אהבה. מי שהיה פה, וראיתי פה המון חבר'ה שלי, אם תרצו, שהיו פה, וראיתי המון חבר'ה, אפילו חבר'ה מתנועת ביתר היו פה, ועשו פה הרבה כבוד ככה לתנועה הנפלאה שלהם. יצא לי לדבר גם עם החבר'ה שלהם. ממש כיף, ממש כיף. יאללה, שבוע טוב לכולם. מי שיכול שישתף, כי לא יראו את זה אחר כך. ביי, שבוע טוב.